ברך אמותינו הקדושות, שרה רבקה רחל ולאה אסתר ורגעי למלכה, הוא יברך וישמור וינצור את היולדת מתן בת זהבה, רחמן ושמריה וחייה. אמן. כל צרה ונזק יצילה. אמן. ישלח האל בריאות שלמה ואיתנה לתינוקת. אביגיל, בת מתן, הרחמן ושמריה וחייה. אמן. ותגדל לתורה, למצוות, מתוך בריאות שלמה ואיתנה. אמן. וזכו אביה ואימה בשמחתה ובחופתה. ויהי רצון שתזכה להיות גדולת הדור. אמן. וכל אשר יפנו יתקינו ויצליחו לראות נחת מכל הילדים. אמן. וגם בחתונות שלהם. אמן. ובחתונות שלהם. אמן. בנים ובני בנים. אמן. עוסקים בתורה ומצוות מתוך יישוב הדעת ושמחת חיים ופרנסה טובה ובריאות שלמה ותנה. וכן יהי רצון ונאמר אמן. אמן. וירבו ימיך.